עכשיו תורי. כן. לעשות משהו למענך. אוקיי. אז בחרתי סרטון טיק טוק. בהצלחה לי. בדיוק. מוכנה לראות? כן, כן. חשבתי על זה. אה, וואו. אמא לה, איך את רוקדת. תראי דניס, תראי דניס. אה, אי אפשר להסתכל על דניס כשרואים אותך. אני אמורה לרקוד כמו? תרקדי יותר אותו ממנו, מה זאת אומרת? מה פתאום, אין סיכוי. בואי, בואי. אבל בסוף נשנה את זה. אני מלא. אז בהתחלה יש לך טיפופים על האגן. ואחר כך את עושה את הטיפופים האלה עם סיבוב של האגן. בדיוק. מרפקים לצדדים, כמו שאני אומרת לדניס. לפתוח חולצה, לסגור. לצד. בדיוק. לדפוק בדלת. חזק. עם היד השנייה, כן. ואז להזיז את האגן. תפחת, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1 ו-2. אגן, אגן. אגן, אגן. נכון? לא קשה עד עכשיו. כן, יש עוד? כן. אוקיי. קטן, אבל ממש קצת. אוקיי. ממש קצת. מפה לכאן. וואי, לא מאמין שכאן ידעתי לרקוד. יאללה, מוכנה? מוכנה. וטיפופים. סיבוב. אגרוף. 1, 2, 3, יותר טוב. פליה, פליה. פליה. איפה אני בפליה?